טוב, שם אסתר בירם, גיל 76, היסטוריה של אבחון, הסיפור הוא עתיק ימים, כ-20 שנה בערך, יש אבחון של חוליות סדוקות, יש בעיה של כאבי גב, שכאב בעיקר בצד ימין, שמקרין לרגל. עשיתי כל מיני דברים בעבר, גם כירופרקטיה, גם דיקור, גם פיזיותרפיה. בדרך כלל זה כמעט לא עזר. אני מוכרחה לציין שהיום, אחרי 7 טיפולים, יש בהחלט שיפור. אני מאוד מרוצה, ואני כרגע חושבת להמשיך ולקוות לטוב.